לחברה יש בת מצווה, נשף יהודי די מופרז. לחברה יש בת מצווה, הוא סקראץ', יהיה שם פשוט פגז. אני כבר רואה את בופי הפירה בטעמים. שמלות נוצצות, לימוזינת זהב, הכל מעוצב בדמות ליבי. לכל שולחן יש קישוט מרכזי, משנהב שעולה יותר מאי פרטי קריבי. בופה לא נגמר, טרופז מפואר, בים מתנות נפזז. מזרקות רוטב לא רק משוקולד, יהיו גם קטשופ וגם מיונס. לחברה יש בת מצווה, די-ג'י מפורסם ינגן. לחברה יש בת מצווה, זהו זה, התגיירתי אמן. לחברה יש בת מצווה, יפה כל כך שבא לבכות, היא תגיד לעולם שהיא כבר לא ילדה. הנשיות כמעט כבר פה.